שלום לכולם. אני עושה פה הקלטה שהיא קצת יוצאת דופן, מהסיבה שנאמר לנו שיש פסוק שצריך לקיים אותו, והייתם נקיים מהשם ומישראל. לא פשוט לי לעשות את ההקלטה הזאת בכלל. מי שמכיר אותי, אני מעדיפה להישאר מאחורי הקלעים, ורובכם יודעים על השנתיים, חלקכם אולי, על השנתיים הלא פשוטות, שאני עוברת אותם לבד, יחד עם הצוות שלנו, של מסע ביזיונות, איומים, מכתבי נאצה, איומים שאי אפשר לתאר, אני אפילו לא יכולה לחזור על זה, פשוט החליטו, מה שנקרא, איך הם כתבו לי? תמות נפשי עם פלישתים, זה מה שכתבו לי. אז על מה מדובר בעצם? נתחיל בזה שמי שרוצה לראות סרטונים של עינות מים ביוטיוב אינו יכול, מכיוון שאותה קבוצה השתלטה לנו על היוטיוב ומחקה לנו מעל 700 סרטונים שעבדנו עליהם מאוד קשה. בכל אופן, מי שרוצה יכול להיכנס לאתר אינטרנט של עינות מים ולראות שם תכנים. מדובר פה על קבוצה שמחרחרת שנאה בתוך עם ישראל, עושה הכל בשביל להוריד את הפעילות הקדושה. מאיפה מתחילים? נתחיל בזה שהיום נכנסנו לאימיילים שלנו, ליוטיוב שלנו, של עינות מים, ומה רבה הפתעתנו שאין שום דבר. אותה קבוצה השתלטה לנו על הסיסמאות במיילים, אנחנו עושים שחזור סיסמה, זה מגיע לטלפונים שלהם, אנחנו נכנסים ליוטיוב, אין שום דבר, כותבים עינת מים, מקבלים את כל הסרטונים המבוימים שלהם בכל מיני טכנולוגיות שממציאים שאנחנו מלמדים נצרות באסלאם, כי מנסים להפסיק את הלימודים האלה. ישבו ועשו סרטונים היום עם כל מיני טכנולוגיות שכבר אפשר לדעת מה אמת, מה לא אמת, ושלחו את זה לעמותת יד לאחים, והכריזו שאנחנו קאט. לאחר התייעצות עם הרב שליטה, הוא אמר לתבוע בבית משפט, אכן תבענו, וגם בית המשפט פסק לטובתנו, אבל כפי שאתם רואים לא מעניין אותם, והם עושים ביזיון בית משפט, ואנחנו פונים לכל התלמידים של עינות מים, לעזור לנקות את השם של עינות מים. עמותת יד לאחים, ביניהם נמצא שם בנימין קלוגר, אדם נפלא, אנחנו נפגשנו איתו, הראינו לו את הפעילות, הוא הבין שעבדו עליו בעיניים, הוא הבין שכל הסרטונים האלה מודבקים ומהונדסים ומומצאים, כתבו לנו תמות נפשי עם פלישתים, מישהו כנראה אני לא יודעת, משלם פה הרבה כסף, כי לפרוץ למיילים ולפרוץ ליוטיוב ולהוריד פעילות שלמה מהאינטרנט, שלא היה, כאילו לא היה ולא נברא, מישהו פה מממן הרבה מאוד כסף. בכל אופן, אני חורגת ממנהגי, ואני הולכת לקיים את הפסוק, והייתם נקיים מהשם ומישראל. אנחנו נפגשנו עם גדול המקובלים, שליטה. הוא ראה את הכל, הוא יודע על הפעילות של עינות מים, היינו אצלו חצי שעה אצלו בחדר, דיברנו איתו, הוא ראה, הוא התרשם, הוא אפילו התרגש מאוד מהפעילות של עינות מים, הוא יודע שיש לנו 10,000 תלמידים, הוא יודע את האור שיש בשמיים, הוא מאוד מתעניין, הוא מאוד עוקב, הוא בעצמו התקשר אליי לטלפון האישי, ועודד אותי וחיזק אותי, ואמר לי שאנחנו עוברים ניסיונות של אברהם אבינו. להיות חזקים, הגדולים ביותר עברו בזיונות כאלה, ופשוט להיות חזקים. בנוסף, הצדיק הרב הגאון הינוקה שליטה, שלמה יהודה וארי, הינוקה, מי שלא מכיר שיעשה חיפוש, שמע על הבזיונות, שמע על כל מה שאנחנו עוברים. הייתי אצלו בבית הכנסת, הוא עשה את העלייה לתורה בפרשת יתרו, סיים להגיד את 10 הדיברות, ולפני כל באי בית הכנסת, הוא רק בירך את הפעילות של עינות מים, הצלחה והגנה, ושנמשיך להפיץ אותה ושנמשיך ללמד אותה, והוא בירך במשך 5 דקות בבית הכנסת, וכל בית הכנסת אמר אמן, כי הוא ראה בשמיים את הפעילות האמיתית ולא מה שמפזרים באינטרנט. זה אנשים עם רוח הקודש, אי אפשר לעבוד עליהם. בנוסף, בעקבות מסע הביזיונות הצלחנו להגיע
לצדיק הנסתר, סבא קדישה, אהרון שלום בניהו זצ"ל, מעט לפני שהוא נפטר, השם שלנו הגיע אליו כמה ימים לפני שהוא נפטר. הוא היה הממשיך של צדיק מרדכי שרעבי, ראש הל"ו צדיקים נסתרים. הוא גם בדק בשמיים על עינות מים, וכשהשם הזה הגיע אליו, הוא ממש היה כבר ממש באפיסת כוחות, הבת שלו הייתה לידו, התקשרה להגיד שכולו זרח מאושר, והוא חייך, והוא קיבל כוחות, והתחיל לקרוא ברכת הכהנים, והוא ראה כמה אור התלמידים בעינות מים עושים בשמיים. כל הפעילות הזאת, הוא כל כך התרגש, שהוא ממש בירך ובירך ובירך, והיינו בנחום אבלים, והבת שלו הוציאה את הפתק עם השם, וסיפרה לנו שהוא בקושי מדבר, צדיק כל כך גבוה, בקושי מדבר, ועל זה הוא רק בירך ורק היה מואר כולו. כמה ימים אחרי זה כבר נפטר. אבל זה חיזק אותנו מאוד מאוד מאוד. אהרון שלום בניהו זצ"ל, שהמשיך את הפעילות בישיבת המקובלים נהר שלום. מדובר פה על צדיקים בעלי רוח הקודש, כולם, כל מי שאני אגיד עכשיו. בנוסף יש שני מכתבים מכבוד הרב נווה, שיודע על הפעילות, יודע על כל דבר שקורה בפעילות, והוא כתב את השני מכתבים של ההמלצה. בנוסף, הרבנית, זכר צדיקה לברכה, שהייתה אימא עבורי בכל דבר שהייתי זקוקה מבחינה רוחנית. אני לא הייתי מתקשרת אליה בחגים כי התביישתי, והיא הייתה מתקשרת. אני וסיגל היינו עושים איתה תשליך בראש השנה, וזה היה סוג של מסורת. היינו לוקחים לידם והיינו עושים איתם. כמו כן, כשהיה לי יום הולדת, הרבנית כל כך התרגשה, ובאנו אליה הביתה, והכינה מתנה, וברכה, ועודדה, וחיזקה, וחיבקה, ובאמת קשה מאוד להיות היום בלי הרבנית שהיא הייתה אימא רוחנית, יכלתי להתייעץ איתה על כל דבר, ומהשמיים בעזרת השם היא רואה את האמת ומגינה גם כן. ומעט לפני שהיא נפטרה, היא ידעה על כל הביזיונות, וכאב לה מאוד. היא ידעה גם מי עושה, והיא ידעה גם מאיפה זה מגיע, והיא פשוט לקחה לי את השתי ידיים, הסתכלה לי בעיניים, ומאוד עודדה אותי כמה ימים לפני שהיא נפטרה. היא כנראה ראתה מה שאנחנו עומדים לעבור, והיא אמרה, אין לך ברירה, את לא יכולה יותר להסתתר. הרבנית, זכר צדיקה לברכה, תמיד שבאו לאסוף אותה עם הרכב, היא הייתה מבקשת לשמוע את השיעורים של עינות מים לנשים. בקביעות היא הייתה מאזינה לשיעורים, היא כל כך אהבה וכל כך שיבחה, והעבירה גם את השבחים האלה דרך המשפחה של הבנות או הנכדים, ותמיד הם היו מתקשרים ומועדדים, כי המשפחה של הרב שליטה תמיד תמכה, והרב נווה תמיד תמך. בנוסף, גם האדמו"ר מללוב הצעיר ממשיך להתקשר ולעודד ולדבר ולספר על המסע שאנחנו עוברים של הביזיונות. אבל, וזה אבל מאוד גדול, אני פונה פה לתלמידים שלנו, שיעזרו להוציא את האמת, כי צדיקים כל כך גדולים, בעלי רוח הקודש ממש, גדולי דור, יודעים על פעילות כזאת, ומברכים אותה, ומבקשים שנמשיך עם הפעילות הזאת, כי זה עושה המון השפעה טובה על עם ישראל, ומוריד גזרות מעם ישראל, שהם מאחורינו. אני פונה באופן אישי, שכל אחד, שהסרטון הזה מגיע אליו, אם יש לו יוטיוב משלו, כרגע מחפשים עינת מים ולא מוצאים רק את הסרטונים של אותה הקבוצה שהחליטו לשקר עלינו ולהוריד ולהפריד ולגרום לשנאה בעם ישראל, ואנחנו רואים את הפילוג. אני מבקשת מכל תלמיד ותלמידה בעינות מים, או מי שהיה צופה ועוקב אחרי היוטיובים שלנו, לקחת את הסרטון הזה, להעלות אצלו ביוטיוב, להתחיל לפזר את הסרטון הזה, כולל את ההקלטות של יד לאחים שמספרים לנו איך היום, אחרי שהם הבינו כמה שיקרו אליהם והם בדקו אותנו מכף רגל ועד ראש, הם ממליצים היום כל אחד שמתקשר אליהם ללמוד בעינות מים. אז אני שמה פה את ההקלטה שאתם תראו, גם את ההקלטה השקרית שלחו ליד לאחים בשביל להכפיש אותנו, ויד לאחים לא ידעו שעבדו עליהם, וגם את ההקלטה האמיתית שהם שלחו לנו, וגם נפגשנו איתם אישית. בדקו כל דבר, הכל מפוברק, הכל מומצא, אין מה לעשות, אנחנו חיים בדור כזה, אין מה לעשות.
הטומאה כרגע מדברת. אני מבקשת שהקדושה תגיד את המילה האחרונה. אז מי שבאמת באמת יכול לעזור לנו פה, לעזור לאמת להתגלות, אמת מארץ תצמח וצדק משמיים משקף. שלום? שלום? אני מדבר עם... כן. שלום, מדבר בימין, מיד לאחים. כן, שלום לך. הבנתי שיש לך ידידה שלומדת בעינת מים. כן, עינת המים, כן. היא מרגישה באי נוחות עם זה? לא. אני הספתי את תשומת ליבה ששמעתי שלומדת אצלה, כי שמעתי עליו. האמת שזה ממש התנהלות של כת ממש, כאילו. היא מדברת שטויות, דברים שהם מצאו מן האצבע, זאת אומרת, זה דברים בעייתיים, זה מראה שיש דברים שבכלל זה לא עולה בקנה אחד עם התורה, הדברים האלה, זה ממש... לגמרי. אז שמענו את ההקלטה של השיחת טלפון לפני שיד לאחים בדקו על הפעילות כל כך קדושה של עינות מים, והם תפסו אותו במצב שהוא האמין למה שהם שלחו לו. בואו נשמע את ההקלטה אחרי שהוא נפגש איתנו והם התנצלו. כן, ערב טוב. רציתי לספר לך שקיבלתי פנייה של איזו אמא לגבי הבת שלה, והיא דאגה על שתי דברים. אחד, שהיא שומעת את עינת מים, ושתיים, על זה שהיא דיברה איתה על ישוע שקוראים לו אצלה. בקיצור, ראיתי שהיא דווקא קשורה לקורס בתקשור וכל מיני שטויות כאלה, אבל ראיתי שהיא זכותה גם על עינת מים, אז אמרתי לאמא שלה, אמא, את רוצה לעשות מצווה? אמרתי לה, את רוצה לעזור לבת שלך, תיכנסי לאתר של עינת מים, תראי מתי יש סמינר או משהו כזה, ותנסי לרשום את הבת שלך לשם, שתתמקד בעינת מים, ושהיא תעזוב את השטויות האלה. אז בעזרת השם, אני מקווה שדרך עינת מים היא תעזור לשפיות.